הלילה החלו כוחות הכיבוש במתקפה רצחנית נוספת על העיר ג'נין. התמונות והסרטונים שזורמים מהבוקר מציגים ממדי הרס וחורבן זוועתיים. שדה קרב בליבה של אוכלוסייה אזרחית חסרת הגנה. ההתקפה היום מגיעה בהמשך לסדרת פלישות רצחניות לג'נין שרק הגבירו את מעגל הדמים ועודדו עוד ועוד אלימות. בחודש מאי פרסם עיתון הוושינגטון פוסט תחקיר מקיף על הגברת אלימות הכובשים בג'נין, ומצא אחריות ישירה לירי בקטינים בלתי מעורבים. בשיתוף מומחים למשפט בינלאומי נקבע שמדובר במדיניות אסורה של הוצאות להורג ללא משפט המבוצעות בלב זירה אזרחית תוך התעלמות ברורה מפגיעה בחפים מפשע. פריצת כוחות הכיבוש הלילה לתוך בתים של פלסטינים תמימים והשחתת קירותיהם לטובת הקמת עמדות צלפים היא הוספת חטא על פשע והתנהגות ברברית שהדעת אינה סובלת. כך בדיוק נראה כיבוש, כך בדיוק נראה משטר קולוניאלי חסר עכבות ומוסר בסיסי.